חודש פעולה. החניכים כולם צובעים אותי, אמרו לי שזה כיף אבל תכלס די נורא. לפחות יש את נחשון, שיט, הם אוהבים לישון במים תקו סוכה. השתלטו פה על החדר וזה מרגיש לי לא בסדר. למה פה ספר תורה? אחים, פעולות ואידיאלים. סוף כל סוף יש קומונרית שעדיין לא עזבה, או שכן אנחנו לא יודעים. פותחים פה הימורים. זוכר שהקודמת אז ברחה? לא, צהובה מדי. פעם הייתי סתם חניך שמאחר לסניף, כמובן בלי חולצת תנועה. הסניף היחיד בארץ שעדיין לובש אותה. נחשון מטבחון. עכשיו מבין למה נכנסתי, אין כוחות ושעות שינה. אתה בא לצבוע את הדיקט, יאללה בוא לסניף, מעדיף את המרפאה. כן, הדרכה בכפר זה כה מדהים, ועוד צוות כזה חיה, עם קומונרית שהיא דוסה, צוות השפעה. הדרכה